פרח רגיש, כתבה ריקי זקן. בגינה סואנת צמח פרח רגיש מדי. כולם צומחים פרא, רק הוא לא אחד מאלה. הוא פרח רגיש בגינה סואנת. עוברים ודורכים וחולפים ואומרים ושרים ועפים. פנו דרך לזקן, פנו דרך לתינוק, למסלול האופניים, פנו דרך להולכים על שניים. לא בחר פרח רגיש לצמוח בגינה סואנת. אם יכול היה, בוחר בגינה אחרת, במקום אחר. בין צמחיית בר היה צומח שר ומאושר, אבל הפרח לא בחר. בין פרחי פרא בגן צמח פרח סגור וביישן. אל תהסס, גש אליו אתה, כן אתה בעצמך, והוא עלי כותרת יפתח לכבודך.